שלום לכולם, קוראים לי אנג'ליקה ריבין. פתחתי קליניקה לטיפול רגשי ואני מזמינה אתכם לחוות ביחד איתי את החוויה שתרפא אתכם ותביא אתכם למקום נוח יותר, טוב יותר ובריא יותר. סיימתי לימודים, תואר ראשון במדעי התנהגות. אחרי משברים רבים שעברתי, יש לי את הניסיון והכלים, ביחד עם המומחים שלי בצוות שלי, לעזור לכם ולהתאים לכל אחד בעצם את התוכנית הייחודית עבורו. אנחנו בקליניקה שלנו מתמקצעים בתחומים שונים. ביניהם אנחנו עוזרים למשפחות שבעצם חוו איזשהו משבר או קונפליקט עם אחד הילדים או עם בן הזוג. בנוסף, אנחנו תומכים בקהילת הלהט"ב. אנחנו גם רוצים לעזור לכם להתגבר על חרדות ועל פאניקה, במידה ואתם חווים את זה ביום יום והשגרה שלכם פשוט מתעכבת מלחיות חיים מלאי ריגוש, הנאה, ואנחנו כאן בשבילכם על מנת לייעץ לכם במטרות ושאיפות להמשך דרככם לעתיד רחוק יותר, לטווח ארוך יותר. בנוסף, אנחנו כאן על מנת לעזור לכם בייעוץ והכוונה בכל נושא שבו תבחרו בצורה הכי מקצועית שאפשר בעזרת המומחים שלנו.